אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן אילון גיימינג, והיום אני בעוד סרטון חדש. אז היום אני אשחק במשחק TCG קארד שופ סימולטור. אוקיי, אז יכול להיות ראיתם אותו שיוטיוברים אחרים משחקים. אז בקיצור זה חנות קלפים. טוב, בואו. אוקיי, אז חברים, אנחנו כאן. בואו נבדוק. אני אקריא לכם בעברית. אני פרשתי מהיום הראשון שלי בעבודה כדי לפתוח חנות קלפים משלי. זה זמן לרדת לעשות עסק. איך נקרא לזה? בואו נקרא לזה אילון גיימינג נוט סקאם. סבבה, ככה אילון גיימינג לא סקאם. בואו נראה. אוקיי, המשימה הראשונה שלנו, לפתוח את הטלפון ולהשיג עוד חבילות קלפים. אז בואו נזמין כאלו. אז יש פה חבילות, בואו ניקח. יש לי בינתיים $1,000, כמה להזמין? נראה לי נזמין כזה... יודעים מה? 5. יאללה. בואו נבדוק איפה הם. אז בקיצור, יש מלא חבילות. לקנות. אוקיי, בואו נבדוק. הלו. שלום. נתעלם מזה. מהעובדה שיש פה פח. לא. אוקיי. היא קצת חדש במשחק הזה, אז אני עדיין לא כזה מבין. כי... ואת זה נזרוק, יודעים מה? נהיה טובים. בואו נתחיל לשים להם כזה set price, כי אז זה עולה 2.90 הרוב. בואו נשים את זה 2.95. לא, האמת שלא. אופסי, עשיתי בלי נקודה. 2.95. כן, הכל עכשיו עולה 2.90. לא, האמת שבא לי לעשות אחרת. בואו נעשה אותם 3.20. כן, זה בדיוק מה שאני צריך. לא, רגע. זה, לא, אל תכנסי. זה צריך לשים פה. כי עדיין לא פתחתי את זה. רגע, בואו נחכה לאנשים. שלום. איך את? מה את רוצה לקנות? מחיר טוב, היא אומרת. תודה רבה. אוקיי, בואי נראה כמה קנית. וואו! בואו נקליט פה הכל. ואוקיי. הדבר שלך זה 3.20. אוקיי, תודה רבה. שואו! אני אוהב אותך. יביאה לי בדיוק 3.20. יאללה, אבא. אוקיי, אני רואה מישהו פה טיפה אוהב, כן. אחרי הקלפים אתה הולך למכון. באשראי, כמה זה? גם 32. שלום. אוקיי, הוא אמר שהוא צריך לקחת עוד מזה. כמה הוא אוהב. תרציני. טוב. יש לך מה להביא לנכדים. 17, בוא נביא לך ככה. אופסי. רגע, מה? לא. חכו. יש פה בעיה. אז 10. עוד 5. עוד 1. לא! די! זה משחק מעצבן. יודע מה? הנה, אז בוא עכשיו נביא לך ככה וככה. בבקשה אדוני. אוקיי, אתם אומרים מחיר טוב, כמה קנית? זה כלום. תודה רבה לך, באמת שתודה רבה לך. אתה שוב! מה קרה? למה חזרת? גבר! בוא פה. גבר, תקשיב לי טוב, אוקיי? אתה קונה יותר מדי. לך למכון כבר, סבבה?
לא לאכול צ'יזבורגר כל היום. אוקיי, נתעלם ממה שקרה, לא קרה כלום. בוא נאביך, נהיה קופאי טוב. 25.60. תחזיר את זה. פה יש משהו? לא. שלא. או-וואה. אוקיי. הסכום שלך זה 51. אוקיי. בואו נחזיר לך 5. ועוד ככה. אוי, לא. בואו נחזיר טיפה וככה. שמי, אם אני אקח ממך 5 סנט. זה כבר לא עובד, אני רואה. ביי. הופה, מי זה? לאו מסי? לאו מסי, מה אתה עושה? מתי אתה קונה פה? די! די כבר, גבר! עוף מפה! כמה אתה קונה, אלוהים ישמור! אבל כאילו... ברדר, איו! 60-80. או, לא. 60.80. אחות את יומה שלה. היא לקחה מלא. בואי. שנייה, תקשיבי איתו. למה את לקחת מלא, ואחותך לקחה קצת, תגידי. ולמה את כזאת נמוכה? בואי נרות! שלום. כרטיס אשראי. 22.40. יאללה, בואו נסגור את זה. אוקיי. בא לי עכשיו להיות טיפה בשקט. שכזה. לא. משחק הזה טיפה קשה. אוקיי. איך אני זורק את זה לפח? אפילו $1 לא קיבלתי. אוקיי, buy a play table and put it in the... צריך עכשיו לקנות כזה שולחן. איפה קונים? ראי פה. $200! what the sigma? למה $200? טוב, יודעים מה? הכל בשביל החנות. הכל בשביל הלא סקאם. הופה! לא, הוא איו! ברדר, איו! מבטיח חנות שני. בוא נראה, מי ינצח? אוקיי. שימי צ'אריזארד. אוקיי. צ'אריזארד. חזירון. אילון גיימין נוסקם. הבנתי. אדוני. מה זה? אוי, מסכן, אתה רוצה לשחק? בוא נפתח חבילה מול הפנים שלך. אני הכי טוב. אני בשו, אימא'לה. אדוני, אתה רוצה לעבוד פה? אדוני, בבקשה. אני נראה להיות קצת חבילות. אפשר לקנות את האלו של 100. אני מפחד. ייי. קבבום, פקבום. הגיע, ייי. וואו. יואו. בואו נזרוק את זה. בואו שנייה. לא, אני רוצה לא. ניקח את זה. נשים פה. ניקח את זה פה. זה פה. עכשיו. אופס, שנייה. ניקח את זה ונשים את כולם פה. ואז אני יכול לקחת את זה. כולם ולשים פה. הופה. ניקח את כולם, זה נשים פה. עכשיו יש לי עוד מקום. בואו נשים ככה. יפה. פה.
נו! זה מעצבן זה, עשה... אתה יכול לעוף מפה בבקשה? יודע מה? אני אעשה לך סקאם. אני חייב לך $1. מה קורה? אם אני אקח לך סנט אחד. וואי. נראה לי כבר טיפה חשוב. אוי אוי אוי, לא, שיט. בוא תכסים את זה פה. על 27. אוקיי, עכשיו. טוב חברים. לא אתה שוב. מתי שאתם מסיימים אתם עפים מפה. מצטער. לא, את קנית ממני מלא. לא. אוקיי. חברים. מצטער להגיד לכם אבל... כאילו... אתם יודעים. הלך הזמן, כן? כמה זמן אתם תהיו פה? לא, אני מלא. שנייה, יש פה איזה משהו נגדה? כן. חייב. 150. לא נורא, אני רק חייב את זה. שנייה. איך הם פה, יא מגעילה? תיקנתי. טוב. אוקיי, שנייה. אוקיי. ככה נגמר היום. אוי ואבוי לי. טוב, יום שני. זה אחלה מקום. ככה אתה נוטש אותה? אוי לא, אוי. טעות שלי. הופה. ככה אתה נוטש אותה? אתה? יש לי טראומה ממך באמת. לא יכול להחליט אם אתה באמת רוצה את זה, אז עוף מפה. שלום. אחד כזה. 27. שלום. אוו. תשאר על מה שאמרתי לך. אם אתה רוצה לעבוד פה, אתה מוזמן באמת. אתה גם מבין... תגיד. אתה רוצה להתחתן איתי בבקשה? סתם, אני לא גיי, יופי בוא, אני אעשה לך ספרי. או, אין לך עם מי לשחק. לא לי, צריך לעשות אותי בקניות? יכול להיות שיגמר אני אעשה. מה? אדוני. זה מה ש... 59. אתה הבאת לי רגע 100. יאללה ביי, עוף מפה. יודע מה אנשים שם קלים, אנחנו הולכים להיות פה כל... סתם, עבדתי לך. ביי. Have a great time. אוקיי. אופים פה, קיסטה. מה את עושה? לכי. מי שמתעסק, מתעקע. שאני לא יודע. בוא ניקח את זה. לא. קח את זה ובוא נשים פה טיפה ספריים. שיהיה לכם לבריאות. בוא, אפשר לקחת כמה? לא. טוב, לא נורא. אוי, לא. מה קרה? אח שלך עשו לך את זה? מציע לך, לא, אל תשב, אל ת... גבר. אין, האנשים של היום. אין מה לעשות עם האנשים. לקחת אחד? לפרייר, מבטיח לך שאתה לפרייר. לקחת 2 לפרייר אחד. 34.
גבר אתה הכי פראייר שפגשתי בחיים. מחיר טוב הוא אמר? זה בסו. ביי ביי. בואו נסגור לכם את האור. אוי. לא, זה יותר מדי חשמל פה. זה מבינים. או וואו. או וואו. בואו שנעשה את זה, חברים שלי, הודעה מציירת. פה צריך ללכת למקום יפה. אוי. טוק טוק. אוקיי, חברים. אני מצטער, אבל זה היה הסרטון שלנו להיום. ב10 לייקים, חלק 2. יאללה, בואו נעשה את זה. אם אני לא מרוויח 5 מנויים מהסרטון הזה, אני מוכר הכל פה. הכל פה $1. סבבה? יאללה. ביי.